שלום, תראו מה הגיע לארץ, גלידת אוראו פופקורן. תראו, זה עם פופקורן. אין את זה בכל הסופרים, כמו הגלידת אוראו הרגילה. אז אני ממש שמחה שמצאתי את זה אחרי חיפושים רבים. אז כן, פשוט שקית רגילה של אוראו. בוא נפתח את זה. מעניין איך הטעם. פופקורן עם גליד. תראו, כתוב אוראו, בוא נוציא, כמה אוויר היה, תראו, עדיין יש. טוב, אז יש לנו כאן פופקורן, יואו, ממש רואים את הפופקורן, תראו. אתם רואים את הפופקורן הזה? איזה מוזר. טוב, אז יש לנו כאן מלא פופקורן. טוב, אני איתם. והגלידה עלתה 10 שקלים, שהאמת זה לא יקר לגלידה מיובאת. הציפוי ממש ממש טעים, זה בטעם של עוגיית אוראו. והפופקורן זה כזה כמו פצפוצי אורס כזה, ממש טעים, אהבתי. עכשיו אני אגיע גם לווניל שבפנים. ממש אהבתי את הגלידה, היא מאוד טעימה. והנה מסע כזה בפה, אתם רואים פה את הווניל עם שברי עוגיות. ממש אהבתי, האמת שאהבתי את זה יותר מהגלידה פופקורן. יותר אהבתי את זה מהגלידת אוראו הרגילה. פופקורן ממש טעים. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם. תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי! עכשיו אני מרגישה את הפופקורן, כאילו אכלתי פופקורן.